תודה על העזרה. בסדר, אנחנו פה. מה אתה צריך, בובספוג? מר פלנקטון, אפשר לקבל כוס מים? מה? למה פשוט לא? היית למעלה כש... או, לא משנה, יישאר במיטה. לנצח. זה הזמן לויטמין אמצע הלילה. גם אותך, אה? אז אמרתי להרווי, אין יותר נקניקיות לפני השייט. אנחנו זזים. אני צריך עזרה! אני צריך עזרה! אני צריך עזרה! הוא לעולם לא ימצא אותנו במקום הזה. המקום הזה נראה קצת מפחיד. כן, אני יודע. בובספוג יבהל מאוד. זה מושלם. תראו את זה. אמרתי לכם שזה מקום מושלם. יש כאן כבר חטיפים. וגם טעימים. לא אכפת לך. נכון, חבר? חבר? רגע, מה? למה הדלת נעולה, קראפ? למה האדמה מתרחקת מהר כל כך? או, לא! אנחנו באמת נכנסנו לתוך... הקוגל צחקים! טוב, קראפ, וכאן הצרות עוד תסבך אותנו. תשמעו, אנחנו אולי תקועים בעולם המוזר הזה, אבל נחמד שסוף סוף יש לנו זמן לנוע. בהחלט. אתה צודק? בום! מקרב, גברת פרס, מר פלנקטון, איזה מזל, אני צריך עזרה, זה מקרה חירום, הגרביים לוחצות. איבדתי את הקומיקס והסיפורים, והסיפורים עזרה. יש לי גם את הנקודה המוזרה, האלמוגים, פרקים חדשים, רק בניקלודיאון.